זאת אומרת, מה להגיד עכשיו? עברנו דרך ארוכה, 3 שנים של בית משפט, והצלחנו בסוף. זאת אומרת, קיבלנו פסח דין של בית משפט, איפה רשום? שחברה של עורך דין, אוריתור, חברה של אוריתור, לא יכולה מהראשון אוקטובר 2009 להיכנס לבית של מספר 631 ג' ולא רק לא יכולה להיכנס לבית לתת שירות, היא גם לא יכולה לקבל כסף מהדיירים. בגלל זה אני חושב שקיבלנו עצמאות, אבל אני חושב שאוריתור לא יעזוב אותנו, ימשיך להילחם איתנו, ובעתיד בוא להסתכל מה יהיה ואיך יהיה, אבל אני מקווה שמיום הראשון של אוקטובר אנחנו סוף סוף יכולים להתחיל לעבוד רק בשביל עצמנו.